חברת הכנסת תהילה פרידמן, יום ההשבעה שלך לכנסת סוף סוף הגיע, איך התחושות? מתרגשת, מפחדת, מתפללת, הרבה דברים ביחד, ממש. אז בואי באמת נתחיל לדבר על מה את רוצה, מה חשוב לך לקדם פה בכנסת. דווקא זה באמת החלק הכי קל. זאת אומרת, אני חושבת שאני כמעט שני עשורים בעולם של עשייה ציבורית, כמעט תמיד באותם נושאים, יהדות ומדינה, חיבור ליהדות התפוצות, ירושלים, חיבור בין מגזרים בחברה הישראלית, איך עושים פה חברה סולידרית יותר, איך עושים פה חברה מכילה יותר, איך עושים פה חברה שמצליחה להישאר חברה אחת. זו תפיסתי, זה האתגר הגדול ביותר של מדינת ישראל, זה האיום הקיומי הגדול ביותר על מדינת ישראל, וזה הדברים שאני רוצה לקדם. זאת אנחנו שומעים הרבה חריקות בממשלת האחדות שנוצרה, במיוחד מול מנהיג המפלגה החדשה שלך, כחול לבן, שנראה שהוא עסוק יותר בכיבודים מאשר בהתעסקות אמיתית. האאודי שלו והמעון החלופי שלו וכמה השומרים יהיו לו והאם הוא ייכנס או לא ייכנס עם ראש הממשלה, ישיבות ממשלה. זה לא נראה לך דברים זניחים שלא מכבדים אף אחד? למיטב הבנתי זה לא ממש הסיפור, זאת אומרת אתמול הבנתי שהוא הכריז סוף סוף לטעמי על זה שמראש זה לא היה העניין שלו, שאין לו עניין במעון החלופי ובתקצוב וככה, גם כל מי שמכיר אותו קצת יכל לנחש שזה מראש שזה לא הדבר שלו, כי הוא לא איש כזה, הוא איש שיש בו משהו מאוד מאוד צנוע, מאוד מנצ'י, מאוד לא מתעסק בדברים האלה, וכן, בוודאי, זה זוטות לגמרי. אני כן חושבת שיש איזה עניין בפריטטיות הזו, בגלל הרצון לייצר משקל שווה, שהוא לא זוטות בעיניי. זאת אומרת, הוא כן משמעותי, ואני מבינה גם שחלק מהדרך לייצר אותו עובר דרך דברים חיצוניים. בסדר, בוא נגיד שאני מקווה שהמשקל של החיצוני יקטן. אני גם חושבת שלתקשורת יש טיפה נטייה להתעסק בדבר הזה, כי זה יותר פיקנטי מאשר התעסקות במהויות. אחד הדברים המרכזיים שככה גם את נוסעת אותם וכחול לבן בכלל נסעו אותם לכל מערכת הבחירות, רפורמות בנושאי דת ומדינה. כרגע גם ההסכם הקואליציוני מדבר הרבה על סטטוס קוו, כלומר אנחנו חוזרים לאותו סדר ישן שבו החרדים לא נותנים לרפורמות להתקיים. איך אנחנו מתקדמים מכאן? אמנם זו ממשלה פריטטית, אבל נראה שהם עדיין שולטים בהכל. אז אני רוצה לחלק את זה לשתיים. אחד, להגיד שגם בגופים כמו הוועדה למינוי דיינים, והגוף שיבחר את הרבנות הראשית וגופים כאלה, יהיה לכחול לבן נציגות. אני לא יודעת מי, אבל אני יודעת שתהיה נציגות. זה אחד. שתיים, אני רוצה להגיד שחלק מהנושאים של דת ומדינה, אנחנו רואים תהליך שהם ככה יורדים מהרמה הלאומית אל הרמה המקומית. פגשתי ממש לפני דקה את ראש העיר של רמת גן, שהוא דוגמה לדבר הזה, כאילו כל הנושא של תחבורה בשבת, נגיד שרשויות לוקחות את ההובלה, תל אביב אתמול הודיע על הסיפור של נישואי להט"בים, כאילו יש משהו בזה שהוואקום הזה, הוא לא נשאר וואקום, הוא מתמלא באמצעות הרמה המקומית. עכשיו אפשר לדרוש את זה לזכות ואפשר לדרוש את זה לגנאי, כן? אני חושבת שיש משהו אמיתי ונכון בזה ששאלות כאלה יעברו לרמה המקומית, כי הרמה המקומית נותנת יותר ביטוי לאופי מסוים של קהילה ולמגוון הרחב שיש בחברה הישראלית, ולקושי להסדר אחד שיהיה תקף לכולם. הצד השני הוא שצריך לאזן ושלא ייווצר לנו מצב של מדינת תל אביב מול מדינת ירושלים. זאת אומרת, המחשבה הזו של אוקיי, בתל אביב יהיה ככה וככה ובירושלים, אני בתור ירושלמית, שמאוד מאוד חשוב לה שירושלים תהיה מקום של כולם, ושלפחות כל העם היהודי יכול להרגיש שייך אליו, לא רוצה את הדבר הזה. נכון, אבל בכל זאת בדברים שהם של כשרות, גיור, נישואים, אלו דברים שהם לא יכולים להיות מקומיים, אלא ארציים. וכאן נתקלים בחומה בצורה מאוד מאוד חזקה. זה נכון מאוד. אני חושבת שבכנסת הקרובה יהיה קשה להשיג פריצות דרך ברמה של חקיקה ראשית. אבל העולם לא מסתכם בחקיקה ראשית. יש דברים שהם תקנות וועדות ומדיניות של משרדים, והרבה מאוד דברים קורים לא בחקיקה הראשית. אני חושבת ששרת המשפטים הקודמת הייתה אומרת תמיד שישראל חולה בחקקת. ואני חושבת שזה דווקא הזדמנות טובה לנסות לעבוד יותר לא ברמה של הצהרות חוק, אלא ברמה של מדיניות ומשרדים. זה הרבה יותר סיזיפי ואפור, זה מקבל פחות כותרות. אני חושבת שהשינויים משמעותיים מאוד יכולים לעשות גם שם. האם יהיה קל? לא יהיה קל.
תשמעי, דת ומדינה זה אף פעם לא נושא קל, אני אחרי כל שנותיי בשוחות בדבר הזה, זה לא נושא קל, כי זה כאילו הנושא שישראלים תמיד, זה הדבר הראשון שמבטרים עליו, תמיד הביטחוני בא קודם, והכלכלי מגיע קודם, ושאלות של אופי המדינה הם ככה, nice to have, כשיהיה זמן. ולמי שכמוני חושב שהן שאלות סופר מכריעות, זה תמיד נורא כואב וקשה. עדיין, אז אני אומרת, לא חושבת שפריצות דרך בחקיקה ראשית, חושבת שיהיה אפשר לעשות הרבה מאוד ברמה אחת מתחת. ואני גם מזכירה שיש לכנסת עבודה של פיקוח על ממשלה. למשל, היה אמור להיות היום דיון בוועדת הפנים על הסיפור הזה של בדיקות יהדות שמשרד הפנים מגדיל ראש והתחיל לעשות. עכשיו, חלק מהעניין היה, זאת אומרת, מי קבע, באיזה סמכות, באיזה זה, אני לא בטוחה שזה שר הפנים החליט, לא בטוחה, ואני חושבת שפה לכנסת כגוף מפקח, לוועדות שמזמנות את המשרד ואומרות, אוקיי, רוצים הסבר, מה הנועל, בוא נדבר עליו, בוא נגבש אותו, בוא נתקן אותו, יש, לא כל דבר הוא חקיקה ראשית. בעוד שבוע וחצי זה התאריך המיועד של החלת הריבונות, ככה לפחות לפי ראש הממשלה נתניהו, זה הצפי שהוא נתן. מה, כחול לבן מאוד מאוד אפורה ומאוד עמומה בביטויים שלה לגבי תוכנית המאה, מה בעצם היית רוצה לראות, איך את היית רוצה לראות את החלת הריבונות, מה העמדה של כחול לבן בהינתן שבני גנץ בעצמו לא רצה לראות אפילו את המפות? האמת היא שזו שאלה שנורא נורא קשה לענות עליה, בגלל שבאמת לא כל כך יודעים על מה מדובר. זאת אומרת, עפים פה בחלל הבניין ארבעה תרחישים שונים לפחות. ובסוף יש פה המון המון שאלות. מה מספחים? כן מספחים או לא מספחים פלסטינאים? הם מקבלים, הם הופכים לאזרחים, הם לא הופכים לאזרחים, על כמה אנשים אנחנו מדברים? יש פה שאלות מאוד משמעותיות. אני חושבת, כאילו את שואלת מה אני הייתי רוצה לראות ומה עמדת כחול לבן. האם זה אותו דבר? אני גם אפילו בזה עדיין לא בטוחה להגיד. אני בוודאי חושבת שגושי ההתיישבות צריכים להפוך להיות חלק ממדינת ישראל. אני חושבת שיש פה מערך שלם של שיקולים שהוא קשור, הוא שיקולים פתחניים, הוא שיקולים של יחסים עם ארצות הברית, של יחסים עם המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, לא ברור של הנצח, של העולם חוסן. יש פה מערך שלם של שיקולים. ובכל זאת, בקטע הזה אני ממש מרגישה שזה כמעט לא אחרי, זאת אומרת, יש לי איזו רתיעה גדולה מאנשים שמתבטאים באופן מאוד נחרץ על נושאים שהם לא, באמת לא מכירים אותם עד הסוף, ואני מרגישה שלא רק, לא אני, אלא באופן כללי, אני מרגישה שיש פה המון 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 שאלות, שאני לא יודעת לומר, לא יודעת כאילו על מה מדובר, ולכן קשה לי לומר. אני חושבת שזו בדיוק מה שמטריד את הצופים ואת הקוראים שלנו, שגם שר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ נמנע מלראות את המפות שכרגע נמצאות על השולחן, שהיה נראה שהוא מאוד נמנע בכלל מלהתעסק בנושא, בין אם בנושא החלת הריבונות ובין אם בנושא של טיפול בקורונה. איך יכול להיות שעדיין אתם לא יודעים מה המפה הסופית, לא מה שמסתובב, לא השמועות, אלא מה המפה, מה נתניהו רוצה להביא, כי כרגע כבר ידוע שיש מפות. זה ממש לא המציאות שאני מכירה. זאת אומרת, בטח לא בנושא הקורונה, שעסוקים בו מבוקר עד ערב כל הזמן, אני סתם רואה בקבוצות של חברי הכנסת ושל השרים, וגם אני לא חושבת שזה נכון בנושא הריבונות שנמנעים מלראות, אני לא חושבת שזה המציאות. אני כן יודעת, קראתי בדיוק את שמרית מאיר לפני כמה ימים, שאומרת שיש משהו מאוד מטריד בזה שמערכת הביטחון לא בלופ, לא מתייעצים, לא מראים, ושכאילו הסימולציות שעושה מערכת הביטחון הם על סמך כל מיני שמועות כאלה. זה נראה לי התנהלות מאוד בעייתית של כל העניין, אבל שוב, אני ממש מרגישה שזה לא, זה באמת לא דבר שאני מכירה אותו מספיק לעומק בשביל כאילו שלא ישתמע שאני מבקר את התהליך או לא, אני באמת לא מספיק. אז אמנם את ככה לא במפלגה המגזרית, אבל החמד נמצא במשבר מאוד גדול, החינוך הדתי, בעצם בגלל שאין כספים קואליציוניים, אין תקנים,
רבים מעובדי ההוראה בחמד מפוטרים, בחמד לא יודעים איך הם הולכים לפתוח את שנת הלימודים הבאה, איך את הולכת לעזור להם? חמד באמת במשבר, משבר שאותי אישית מאוד מאוד מטריד, גם כאימא לילדים בחמד, וגם כמי שהעולם הציוני דתי יקר לליבה. דבר ראשון, אין לנו ראש חמד כבר המון המון זמן, זאת אומרת יש ממלאת מקום, זה בוודאי מחליש את, את הגוף הזה אל מול משרד החינוך ובתוך מציאות של קיצוצים, וזה נראה לי דבר דחוף. גם הסיפור הזה של הכספים, תראי, אמרת חמד בנוי על כספים קואליציוניים, זה, הרי זה שורש הבעיה. שורש הבעיה היא שכל פעם התלות הזו בכספים קואליציוניים, אני לא רואה סיבה שזה יהיה כך. אני מבינה היסטורית איך זה נוצר, אני חושבת שזה רע, ושזה דבר שדורש תיקון. אני מבינה שזה לא דבר שאפשר לתקן אותו ביום אחד, וגם כאילו שצריך לעשות את הדברים באופן הדרגתי. נתחיל עכשיו דיוני תקציב ונראה מה אפשר לעשות, אבל זה בוודאי נושא שמשמעותי לי, ואני מחויבת עליו. חברת הכנסת הילה פרידמן, כחול לבן, תודה רבה. תודה.